וסייעת אלשמיים המשיכים סימן קס"ה סעיף זין. למדנו בשיעורים הקודמים שאדם שנטל ידיו עדיין לא ניגב צריך להיזהר שמי שלא נטל ידיו לא ייגע בו, כי אז המים יחזרו וייטמעו. כאן נלמד שהוא צריך להיזהר עוד דבר. והוא צריך להיזהר אפילו שהוא שפך רוויז בבשחס או שכבר שפך מים שניים שאין כאן בעיה שיד אחת תטמא מהשנייה אבל זה הכל אם הוא נוגע במקום הנטילה. אבל אומר המחבר, אם שיף שיפשפיות בזה בזו, אחרי שהוא כבר נטל כדין, היעד לא מטמט את השנייה, עדיין איזור שלו יגע חוץ ממוקוים שנופלו בו מים, מפני שהם יטרמו ויזו הזו. אומר המשתבר שמדובר שהוא נטל מים רק עד קשרי אצבעותיו, שאז לפי הרבה פוסקים, זה מספיק, כמו שרן מסמל קס"א. למעלה משם, כל כף היעד, הוא לא חייב ליטול שם נטיל הזכות לשיטה זו, אבל לכולל זה נחשב כמו קוים טוב על כי לטרומה לכולה צריך לטרום גם את החלק הזה. ולכן, ידו הלכה שנוגעת בכף היד, היא נטמאת, כי הידיים סתם ידיים טמאות. אבל באמת, אם נד... נטל ידיים כמן הגוילום עד חיבור הקנה, היד עם הזרוע, הוא לא צריך לחשוש שאם הוא ייגע למעלה ב�... בזרוע, ביד, כי שם זה לא מקום טומא לכל הפרוסקים. אז הלכה הזו נוגעת למייסר רק למי שנוטל רק מקום אצבעות. אומר המשתבור גם כל מה שצריך להיזהר זה רק בעודם, בעוד הידיים לחות, אחרי שכבר ניגב ידיו לא צריך להיזהר בזה, וכמו שהזכרנו בשיעור הקודם אפילו אם באמצע הסעודה הם נתלכלכו, לס למה נתלכלכו עם חטא שהם נהיו לחות, כיוון שכבר תיאר ידיו ונגוון, הם לא נטמעות באמצע הסעודה. ונעבור לסעיף חס, וכאן נראה חידוש גדול. המשתבור המקדים אפרש כלל עניין של סעיף זה. בסעיף בייס למדנו שכל מי שנוטל ידיים צריך לשפוך מים ראשונים, ושניים, הראשונים מתארים את הידיים והם עצמם טמאים, והשניים מתארים אותם. אם הוא שפך רביס בבסחס על ידיו, על כל יד לחוד, או על שתי ידיים ועד אחת, אז לרוב הפוסקים שהמחבר נוקט כמותם, לא צריך למים שניים, כי אז המים לא נטמאים. כאן כותב המחבר, אם הוא נתן רק מים ראשונים לבד, בפחות מ שאז המים טמאים. אם הוא ניגב את הידיים, הידיים שלו טהרות אפילו בלי מים שניים. כי היד בעצם מים ראשונים בלבד. כל הנטילה שצריך מים שניים לטהר את המים, אז אם הוא ניגב את המים, אז אין כאן בעיה. רק אם הוא חזר ונגע במי הקינוח, המים הראשונים שהוא קינח הוא נגע בהם, אז שוב נטמו ידיו מהם, לכן צריך ליטול שוב. אומר המשתברו שברלוך וביע זה רק בדיעבד, הוא כבר ניגב ניגב, לכתחילה כן צריך ליטול פעמיים. החזון איש כותב, שנכון שככה המשמעות הפשוטה בדבר השולחן אורך, אבל זה דברים תמויים מאוד. כי אפילו... לדאס הפוסקים שאפשר ליטול לפחות מרביס, בנטילה כזו לא נשלמה טהרת הידיים עד שייטול פעם שנייה. כיוון שהשיעור של נטילת ידיים זה רביס, רק אם נטל פעם ראשונה מרביס וניגב ידיו, אז לא צריך נטילה שנייה לכוללמי. ולכן דאס החזון איש, שכל שנטל לפעם ראשונה פחות מרביס לא נטל מים שניים, לא מועיל ניגוב, צריך ליטול פעם שנייה, רק יכול ליטול פעם שנייה גם אחרי הניגוב. כותב החזון איש, שגם אם נגע במי נטילת חברו, הזכרנו שאם הוא נוגע במי נטילתו הוא נטמע, גם במי נטילת חברו ידם נטמעות ואין לחלק ביניהם. הוסיף החזון איש שכל זה כשחברו נטל נטילת הידיים כדין. אבל אם חברו נטל שלא כדין, למשל הייתה לו חציץ על הידיים או כדומה, מי שנוגע במים כאלו לא נטמעים ידיו. ולכן הוא אומר שיש מגבת רטובה שנגבו באחרים, מוסד ציבורי וכדומה, היא רטובה ותופח המנס להטפיח, לא צריך לחשוב שמא אחד מהנוטלים לפניו לא נטל כדין, ואז המים שבמגבת טמאים, כיוון הוא נפשך. אם הוא נטל כדין, נטל פעמיים או מרוויס, המים טורים. אם הוא לא נטל כדין, אז אין לזה דין מי נטילי, שמתאמים, נכון, נכון, נגב את הידיים שלו, הכי נטילת ידיים, המגבת כזו. השבט הלוי כן חושש שהם הקודמים לא נטלו כדין, המים טמאים, ורק אם היא לא מיודדת לרבים, רק לאחד או שניים, לא צריך לחשוב בפרט שבימינו כולם נוטלים מרוויס מים. בפרט אם הנוטלים בפני בחזקת פקיעים תלת ידיים. אז נעבור לדברי המרחבה. נוטה על יודו יחס, והוא ניגב אותה. אז המרחבה נוקט ושיפשפו ברוישוי. אז יש כאן מפרש המציין כאן, זה לא הרמוק הידוע, כדי לנגבה. ולפיכך לא נטמה ידו, מה שאם כבשים הקופסא מרדלת שחיקר בראשו, אז היד נטמת. אומר המשתבורו, שעדיין הוא שהוא שפשט בשערות שבראשו, ואף שאם נגע בזיעה צריך נטילה שנית. כמו שנראה בסימון קופסא ד', שי נוכל שלא מחקר בין הסערות מקום הזה, אלא מקנח ידיו מלמעלה. או שהוא קנח ידיו בכותל, בקיר. ואחר כך חוזר ונוגע באויסון מים שבו הוא מי מיודע על הראש ועל הכויסל, טמא יום. וכמו שאמרנו, מדובר שנתן רק מים ראשונים, ופחות מרביס. אז המים טמאים, אז המים שעל הראש שלו, על הסערות או על הכותל, הם טמאים. שויס המים טמאים, חוזר ותימוס ליד שנוגע בהם. אף על גב, דקול קמו, פה נראה את החידוש שאמרנו, דקול קמו דלא שיפשף, אם אולי נוגע בחזרה, מתארים בשיפשוף, דיינו, אם לא חוזר ונוגע בין המים, הניטה ידו לגמרי בקינוח בלבד בלא מים שניים. קוריד את המים תמיין שלו, האשתא דחוזה ונוגע במים האלה, גורע, וצריך לנגב ולחזור וליטול, כי המים האלה לא ייטערו בשפיכה שנייה, כי הם באו עליו, שלא בדרך נטילה, הם באו עליו מהקיר או מהסערות, וכאן נסבר. שהשפך רביס כאחס, אין <מח> זה בכלל כל אלו, דאין שום מים טמאים כלל, הכל מדובר שהוא נטל בפחות מרביס. עד כאן הדף היומי.